שלום, אני שירן גדעוני, מטפלת ברפואה הטבעית, ואני אכין נגיסי ברוקולי. מנה טבעונית להתאהב בה, בריאה, קלה ומהירה להכנה, ללא גלוטן, שגם ילדים ממש ממש אוהבים. נשתמש בראש ברוקולי מבושל עד להתרככות, שתי כפות קמח חומוס, כף שמן זית. בתבלינים אני משתמשת בחצי כפית של כוסברה תכונה, כפית של כורכום וחצי כפית מלח. אני השתמשתי בברוקולי טרי, שבישלתי אותו עד להתרככות. אפשר להשתמש גם בברוקולי קפוא, בערך בחצי שקית, שזה יוצא 200 גרם. אני מועכת בעזרת מזלג, אפשר גם לשים את זה בבלנדר. אחרי שמעכתי טוב טוב את העיסה, אני מתחילה ליצור כדורים. אני לוקחת כמות של בערך כף, יוצרת כדור ומגלגלת אותו בסומסום. אני עושה את העיגולים קטנים וחמודים. אפשר לתת גם לילדים לעשות את זה, זה ממש ממש כיף. וזהו, זה הולך לתנור לבערך 20 דקות על 180 מעלות. את הנגיסים אני אוהבת להגיש עם מטבל גבינה. אז אנחנו נשתמש בחצי כוס של שמרי בירה, חצי כוס מים, שתי כפות שמן זית וכף רוטב סויה. נערבב את הכל ביחד עד לקבלת תערובת אחידה ונניח בצד להתייצבות. בתיאבון! אני מזמינה אתכם להיות איתי בקשר דרך עמוד הפייסבוק שלי, שירן גדעוני נטורופטית. אשמח לענות על כל שאלה. נתראה בסרטון הבא!